سفر کردم که از عشقت جدا شم. יוסף, אתה בא, מחכים לך. שנייה. רמין, ראית אלו אנשים היום? תעשי לי טובה, מה שמעניין אותם זה רק הכסף, אני אומרת לך. יוסף אחי, אכלת מהגונדי? לא, עדיין לא. תאכל, זה משהו טוב, אתה נראה חיוור. ראית את הגונדי שעשיתי? את הכנת? כן, כן, מה את טעים. אומרת? זה נראה טוב. בטח, טעים. אני אוכל אחר כך, אני פשוט אחרי ארוחה חלבית. בסדר, אין בעיה. כבוד הרב? ובמה אמרה ובעיקרה ובתוקפי יאמר למעל קדמוי דוכרה נפש האישה הכבודה והצנועה והנכבדת מרת מזל בת מנצור. אני הכרתי אותה ממש אישה יראת שמיים, אוהבת בריות, צדיקה אמיתית, עם לב כמו שהיה לה, הייתי בטוחה תחיה לפחות עוד 20 שנה. היא וכל בנות ישראל השוכבות עימה בכלל הרחמים והסליחות. אני אומרת לך, המזל הזאת, מה זה מסכנה? איך נפל עליה העץ? המלך ברחמיו יחוס ויחמול עליה, ידבר עליה שלום, ומשכבה יהיה שלום. אני הכרתי את הבן שלה, יוסף ג'ונם, כפרה עליו. הוא בבית קברות לילה שלם ישן על האדמה ליד הקבר שלה. מה את אומרת? כן, שמר על הכבוד של האמא שלו. תעשי לי טובה, מה שמעניין אותו זה רק את הירושה. כן, יהי רצון ונאמר אמן. כבר יומיים עברו מיד פטירתה של המנוחה מזל בת מנצור, שככה הסתלקה מאיתנו בחטף. מזל שהייתה אחת מעמודות התווך של בית הכנסת, שהאירה פנים לכל המתפללים, דאגה לכל צורכי בית הכנסת. אני בטוח שמזל הייתה רוצה והייתה שמחה עם כל הרכוש שלה, עם כל הירושה, הכל יעבור לטובת בית הכנסת. מה בית כנסת? מה פתאום? כבוד הרב, זה כסף של המשפחה, זה הירושה שלנו. דקה תציל ממוות, זה טוב גם לילדים, לכולנו זה טוב אם הכסף שלה, אם הירושה תגיע בשביל הבניין החדש של בית הכנסת. את יודעת, שמעתי, הביאה על עצמה מה זה מזל רע. היה לה נעל הפוכה, מתחת למיטה, יומיים לפני שהיא נפטרה. מה את אומרת? כן. תעבירי לי את הסוכר, בבקשה. איפה הכסף? هنوزم عاشقم دنیای نشان کلوم مثل پروانه ها دورت میگردم مثل پروانه ها دورت میگردم